חזן, שיקו גר, בני למו, שיקו גר, איפה גר אני אבל? הוא גרה לי באמצע, טוב. יש? נשאר. עונה, אם אני לא יודע, תגלו לי לבד, שאני לא יודע. אין אז, בואו, תדריך. אל תות גזן. יש! יש! איזה גדול! לא רואה איתה בכלל. בואו חסן! בואו נעת, רגע! בואו חסן, יש! אוקיי, לא ראיתי, אבל אני מה, אתה מתרכז, תתרכז! אני הוא מדבר איתי ואתה שם את זה! בואו חסן! רגע, סוס את היד! שיהיה פייגמו! זה לא שיהיה. בני לב! זה בני לב! לא, אבל זה לא, אני יודע מה קרה. אתה שם אני איתה, מה עצמך? אז אני לא הייתה לראשון, מה חצה זה לראשון, אין בעיה. אני מחכה. תימוי בך. שלוש אחד לאן. וואלה, זה לא פייר. נו, תזיז את היד. מטאוס. מטאוס, מה? אני לפניך. יש מטאוס. מי ראית? מי ראית? נו, איך שם, אני אגיד לך. מושיקו גריאני. בני, זה מושיקו גריאני? לא נראה לי. מושיקו גריאני. פיזנתי? פיזנתי? אתה רואה פיזנתי אחורה? לא יודע, מה אני אעשה? רונלדיניו. לא רואים כלום. ראה, זה לא פייר. עזב, עזב, זה לא פייר. עוד אחד? עוד אחד. זה קל, נו. לא רואה. מה, אתה לא רואה? אלמוג כהן. אתה מכיר את עצמך עם זה? תלחץ, נו? תן! אולי אתה לא מכיר אותו, תביא לך, אתה לא מכיר אותו! הוא לא מכיר אותו! דיבלה! הוא לא מכיר את השחקן! אלמוג, תודה רבה. אני לא יודע להפסיד, אבל לך אני מוכן להפסיד. אני יושב מול אלמוג, הוא מפרק אותי 8-1. התבאסתי, אני לא יודעת מה מתברר, שהם סיפרו לו את כל התשובות לפני...